זה כמו לעלות על רכבת הרים. גבירותיי ורבותיי, מדגם חדשות ערוץ 12 הגיע הרגע. והכל מרוכז ל-10 בערב. המדגם. 10 בערב בליל הבחירות זה המשפט הכי חשוב שנאמר בטלוויזיה. יכול להיות שב-10 ודקה יונית תכריז, וראש הממשלה הבא הוא. אנחנו נביא את התוצאות של יתר המדגמים בתחנות הטלוויזיה האחרות. את המספרים כולם תקבלו אצלנו, הולך להיות ערב מאוד דרמטי. הרדימוי של רכבת הרים לא דיבר אליך? אני מאוד אהבתי.